מסכת נדרים, דף ג', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא, בדף ג' עמוד א', 2, 4, 6 שורות מלמעלה. אומרת המשנה, ראינו במשנה, הריני כזה. אומרת הגמרא, הריני כזה זה נזיר. אומרת הגמרא, נאי נמי דתפוס בשערו, הריני כזה לא אמר. זאת אומרת, נכון שאם בן אדם אמר הריני כזה ותפס את השיער שלו, הוא לא אמר שום דבר בעצם, מה אתה רוצה? אמרת הגמרא, מר שמואל, כגון שהיה נזיר עובר לפניו, הכוונה הוא תפס בשערו ואמר הריני כזה, ואז, ועכשיו הוא התכוון להגיד שהוא מהפך במצווה תלויה בשיער, ונזיר עובר לפניו, סימן שזה הוא רוצה לעשות נזירות. ממשיכה על הגמרא ואומרת, כתוב, ראינו במשנה הריני מסלסל. מה זה מסלסל? הכוונה מגדל שיער. שואלת הוא כבר, ממי דהי סלסול שערי? מאיפה יודעים שסלסול זה דבר שתלוי בשיער, בגידול שיער? כדי אמרה לה, איימת לדבר רבי, להו גברה. אמרה האמה של רבי לאותו בן אדם. רבי ידוע שהוא היה מדקדק מאוד בלשונו, ואפילו האמה שלו הייתה יודעת לשון הקודש הרבה יותר טוב מכולם. והיא אמרה לו, עד מתי אתה מסלסל בשערך? אז אם כן, אתה רואה שסלסול שייך בשערו? שואלת הוא כבר, ואם התורה דכתיב סלסלה אותו ממכה? אומרת הגמרא, אולי הוא התכוון, ואם התורה, למה? כשהוא ילמד תורה, כי נאמר לגבי תורה, סלסליה, הכוונה תגדל אותה, תהפך בה, ותרוממך, היא תרומם אותך. המשמוע לכן מי שתופס בשיער, ולכן הוא התכוון בשיער, ולא התכוון לתורה. הריני מקלקל זה גם כן סוג של גדול שיער, שואלת הגמרא, ממי דעדן קלקול שיערו? מי אמר שלגבי קלקול זה שיערו? כדתנן אמר שאומרת, סיד רבי יהודה אומר כדי לעשות קלקול. סיד, לטלטל בשבת, מותר לטלטל דווקא דבר חשוב. והדבר שאינו חשיבות, אז אין, זאת אומרת, אין עבירה על הטלטול שלו. ולכן נאמר, לגבי סיד, כדי לסוד קלקול. קלקול הכוונה זה שיער שגודל מחוץ לכיסוי ראש של האישה, והיא רוצה להוריד את זה, וזה הכוונה שנמצא בצדעי ראשה. ואמריו, בת צדעה. הכוונה בת צדעה, הכוונה שערות שיוצאים מהצדדים. שואלת הגמרא, מי אמר לך שקלקול דווקא לגבי שערות? ואם המיזן עניה דכתיב וכלכל יוסף את אביו ואת אחיו, אולי ואני מקלקל, יכול להיות גם כן לגבי שיער, אבל אולי מדובר כאן. שהוא מתכוון לקלקל את העניים, לכוונה לתת לפרנסה, אמר שמואל, לכן המי שתפוס בשערו, ולא תפס איזה עני בדרך. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ראינו במשנה, הרי עליי לשלח פרה, הרי זה נזיר. שואלת הגמרא, מה זה לשלח פרה? הכוונה היא ככה, פרה זה מ-30 יום והלאה, זה כבר נקרא שיער פרוע, וכך נאמר לגבי כהנים, נאמר, פרה לא ישלחו. אז כנאמר, הרי עליי לשלח פרה זה נזיר, דיינו הכוונה שהוא יהיה פרה. מה זה פרה? הכוונה היא שיותר מנזיר. שואלת הגמרא, ממה דעדן שילוח ריבוי ההוא? דרטיף של החייך פרדס אומנים, מי אמר לך שלשלח פרה, הכוונה היא לרבות את הפרה, הכוונה לגדל את השיער, כי הרי כתוב של החייך פרדס רימונים, מסביר הזה הרב, כי שגידולייך שגדלים יהיו כפרדס רימונים, שצומח ומתגבר, הם עמידי דעבור, אולי זה דבר שעובר, שאתה מוריד אותו, כי דכתיב, ושולח מים על פני חוצות, וכשאני אומר שולח מים על פני חוצות, הכוונה היא שאני מעביר את המים, דהיינו, המים עוזבים מפה. אומרת הגמרא, תנא פרה פרה יליף. הכוונה, התנא שלנו למד גזרה שווה פרה פרה. כתיב, קדוש יהיה גדל פרה שיער ראשו. נאמר לגבי נזיר, קדוש יהיה גדל פרה שיער ראשו. וכתיב, אתה מגבי כהן ידעות, פרה לא ישלחו. ולגבי כהן ידעות, נאמר, ופרה לא ישלחו, לא יגיענו לפרה. וכשבן אדם אמר, הרי עלי לשלח פרה, הכוונה היא שאני גדל פרה, ולא כמו לגבי כהנים. והיא בעיתה, מה אפשר להגיד? גם כן, לשלח זה תמיד לגדל ולא לעבור. מה הדין לגבי היי שולח מים נמי? ריבויהו. הכוונה היא כשכתוב, ושולח מים פני חוצות, זה הכוונה לרבות מים. אומרת הגמרא, כדי מתרגם רב יוסף, ויש כאלה לא גורסים את זה, דקד משקין למיה לפירה ורבי. הכוונה היא, ושולח מים פני חוצות, שאתה לוקח, מביא מים כדי למשקות את הפירות, ואז הם גדלים. ממשיכה להגמרא ואומרת, כתוב הרי עליי ציפורים, רב מאיר אומר, נזיר, ועלי בדרבנן הוא לא נזיר. שאלות הגמרא, מה הייתה עמד רב מאיר? למה רב מאיר אומר שבן אדם אומר, הרי עליי ציפורים זה נזיר? אמר, יש לקיש ציפורים סמוכים לשיער, קיבל עליו. הכוונה היא כזאת, הלשון ציפורים הם סמוכים לשיער, כמו שנראה לכמן בפסוק, ומכיוון שככה הוא בן אדם מקבל על עצמו את הלשון שסמוך למה שהוא אמר. דיינו, לכתיב, עד די שערה כנשכין רבה, ותפרוי כציפורין רבה, ותפרוי כציפורין, הכוונה היא כזאת. נאמר לגבי נבוכדנצר, שהוא חלם חלום, בלילה הוא חלם חלום, למחרת בבוקר הוא קם בבוקר, לא זכר לא את החלום ולא שום דבר. אז הוא אמר לכל הפותרי חלומות שלו, תפתרו לי את החלום. אמרו לו, טוב, תספר לנו את החלום. אמר לו, לא, אני רוצה לראות אם אתם יודעים לספר לי את החלום, ואז אני אאמין לכם לפתרון. ואז אף אחד לא ידע לפתור את החלום, אז הוא אמר להרוג את כל החכמים, וכשהתחילו לאסוף את כולם כדי להרוג אותם,
אז בא דניאל ואומר, אני יכול לפתור לו את החלום, ואז הוא אמר לו שאם הוא יתגאה יותר מדי, אז הוא בעצם, בגלל שהוא יתגאה, אז הוא יהיה כמו, יהיה כמו חיית השדה למשך 7 שנים, ונאמר שם, עד יסערה כנשרין רבה, השיער שלך יהיה כמו נשרים, ותפרוי כציפורים, והציפורניים שלך כמו ציפורים. אז הציפורים נאמר כאן על הציפורניים, וגם על השיער, אז אם כן, רבי מאיר סבר, מתפיס איניש במידי דה סמכלה, שבן אדם מתפיס במה שסמוך לו. ממשיכה להגמרה ואומרת, ורבנן סבר לא מתפיסים שבמדי דה סמכלה. עלי בדי רבנן, רבנן סוברים שאנחנו לא אומרים שבדעתו היה להגיד גידול שיער בגלל שזה מפורש זה, צמוד לזה, ציפורים. עד כאן דברי ריש לקיש, שריש לקיש אומר שמתפיס איניש, שריש לקיש אומר עלי בדי רבר שמתפיס איניש במדי סמוכלה. אתה אומר את הגמרא, עוד דבר, רבי יוחנן אמר דכולם, לא מתפיס, באמת, בן אדם לא מתפיס במה סמוך לה. ובן אדם, ולא בגלל שהשיער סמוך לציפורים. אלא היינו תאמה דרב מאיר, דחיישין השם ציפורי נזיר תמה קיבל עליו. מסביר הזה הראש ואומר ככה. הרי בעצם איך אני יכול לקבל את מי ציפורי נזירות של נזיר תמה? כי הרי נזיר תור אין לו ציפורים. נזיר תמה, יש לו ציפורים. אז עכשיו הוא צריך להביא אחד חטאת אחד עולה והשם. אז עכשיו, סליחה. איך אני יכול לקבל את הציפורים? אומר הראש ככה, מדובר כאן שאני אמרתי על עצמי שאני מקבל על עצמי, זאת אומרת, הרי עליי דבר שיכול לבוא לידי ציפורים, וזה בעצם נזירות, כשנזיר שנטמע, הוא מביא שם ושתי ציפורים. אומרת הגמרא, מכדי חיישינן כאמר, דיל מציפורי נדבר קיבל עליו, סליחה, הרי הם חוששים שמה הוא התכוון לציפורי נזיר, ולכן, לכן אנחנו פורים את זה לזה, מי אמר? אולי הוא התכוון לציפורי נדבה, וכשבן אדם מביא בנדבה כן של ציפורים, אז הוא צריך להביא שתי עולות, לא אחד אלא אחת חטאת, אומרת להם, כן, הרי עליי כן מבא אלה. זאת אומרת, כשבן אדם מביא נדבה, בדרך כלל הוא מביא כן לנדבה. שואלת הגמרא, ודין מה, הרי עליי ציפור מצור, ציפורי מצורע. מסביר הזה הרב, שציפורי מצורע זה הכוונה היא, שהכוונה להתחייב בקורבן מצורע, ולהביא תחתיו, אומר התוספות, ציפורים, אבל הציפורים האלה שתיהם יהיו עולות. אבל הרשי אומר, הכוונה היא שהוא ימצא מצורע, שהמצורע הזה צריך להביא ציפורים, ואז אני אתן לו את הציפורים, אני סך הכל אני רוצה להיות הנדיב הידוע. אומרת הגמרא, כגון שהיה נזיר עובר לפניו, ואם כן, לא צריך שום דבר בנקודה הזאת, אם מדובר כאן שנזיר עובר לפניו, אז הוא התכוון דווקא לציפורים של נזיר. שאותו גמרא, בלדין לנזיר תמה לפותרו מן קורבנותיו כאמר. אוקיי, נזיר עובר לפניו, כנראה יכול להיות שאותו נזיר היה תמה, ואני רוצה לפתור אותו בקורבנותיו. אומרת, כגון שהיה נזיר טהור עובר לפניו. מדובר כאן לגבי נזיר טהור שעובר לפניו, ולכן לגבי נזיר טהור, הוא לא חייב בציפורים, אז לכן לא התכוונתי לפתור אותו בציפורים, אלא התכוונתי לקבל על עצמי דבר שיכול לבוא לידי ציפורים. שואלת הגמרא, מהי בעיניו? וכאן השאלה, מה בין רבי יוחנן שאומר שבאמת דכולם לא מתפיס, אלא מדובר כאן שמדובר שנזיר טהור ולפניו, ולכן זה נחשב, הרי עלי ציפורים אלי בדי רבי מאיר, נחשב נזיר, ועלי בדי ריש לקיש, מכיוון שזה ציפורים ש... מתפס איניש במידי דה סמכלה, אומרת הגמרא, מהי בעיניי? הוא יקבל בעיניי, גונד אמר ציפורים הסמוכים לשיער עליי. דהיינו, שאם הוא אמר בפירוש, ציפורים הסמוכים לשיער עליי. זאת אומרת, זה לא אמר ציפורים סתם, אלא ציפורים הסמוכים לשיער. ובזה, רבי יוחנן ענף אגב דה אמר, אחי, אין הזיר עובר לפניו, אין, אי לא, לא. אני בדי רבי יוחנן, מכיוון שהוא אמר ככה, אז דווקא אם הנזיר עובר לפניו, אבל זה שאני אמרתי ציפורים, הסמוך לשיער לא מתפסעין שבמידי סמיך לה, זה עלי בדי כולה, אלמה גם עלי בדי רבי מאיר. ורב שמעון מלקה שאף אגב די נזיר עובר לפניו, אז גם כן, אם הוא אמר ציפורים, ציפור הסמוך לשיער, אז הוא התכוון אין חינמי לגבי נזיר, אפילו שאין נזיר עובר לפניו. שואלת הגמרא, מי כאלה מנדאמר לא מתפסעין שבמידי סמיך לה? וכי יש מנדאמר שסובר שבן אדם לא מתפיס בדבר שסמוך לו? אומרת הגמרא, והתניא, בוא נראה. האומר ימין, הרי זה שבועה, מה הייתה, מה? לא משום דכתיב, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע. הרי שם אני אמר לגבי דניאל, וישמע את האיש לבוש הבדים, אשר ממה למימי היאור, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחיי העולם, כי למועד מועדים וחצי, וקלות נפצה שיד עם קודש, תחילן הכל אל, אז לכאורה שכינה נשבעה שמה. אז וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחיי העולם. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שיש כאן ימינו, שזה סמוך לשבועה, ואנחנו יודעים, האומר ימין, הרי זה שבועה, ועוד הפעם נחזור על זה, מי איקה למאן דאמר לא מתפסין במילתא דסמיך לה, והתניא, האומר ימין, הרי זה שבועה. בן אדם שאומר ימין זה שבועה, מאיפה לומדים את זה, מה הייתה, מה, למה שום דכתיב, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחיי העולם, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, למה ימין זה שבועה, מכיוון זה נאמר ימין, סמוך לשבועה? אמר, אומרת הגמרא, לא, משום דימין גופה יקרא שבועה. ימין עצמו נקרא שבועה. דתניא, מיניין לא אומר ימין שיש שבועה, שנאמר נשבע השם בימינו. הכוונה ימינו זה השבועה.
ומיני לא אומר שמאל שהיא שבורה, שנאמר הוא בזרוע עוזו, וזרוע עוזו זה לאו דווקא שמאל, אבל מכיוון שכבר דיברנו לגבי ימין, אז סימן שזרוע עוזו זה נחשב שמאל. אמרת המשנה, הרי אני נזיר מן החרצינים, מן הזגים, מן התגלחת ומן הטומאה, הרי זה נזיר בכל דקדוקי נזירות עליו. המשנה כאן אומרת לנו שבן אדם שאומר, הרי אני נזיר מהחרצינים, מן הזגים, או מן התגלחת ומן הטומאה, אז הוא נזיר לגבי כל הדברים. שואלת הגמרא מיד, מתניתין, אומרת הגמרא מיד, מתניתין זה לא כרבי שמעון. משנתנו לא כמו רבי שמעון דתניא, המשנה אומרת, רבי שמעון אומר, אינו חייב עד שידור מכולם. זאת אומרת ככה, זה ודאי שרבי שמעון אומר, אם אני אומר, הרי אני נזיר, אני נזיר על הכל, ודאי. אלא, אם בן אדם אמר, הרי אני נזיר מן החרצנים ונזגים, סליחה, אז אני נזיר, אז אני בכלל לא נזיר. למה? עד שאני דור מכולם, ובזה יש מחלוקת ראשונים, האם אנחנו אומרים שלפחות על החרצנים והזגים יהיה נזיר או לא. ורבנן אמרי, אפילו לא נזר אלא בחד מן הון, הווה נזיר. עלי בדי רבנן, גם אם הוא לא נזר רק באחד מהם, אז הוא נקרא נזיר. בעזרת השם בשיעור הבא, אנחנו נסביר מאיפה אנחנו לומדים מה הטעם של רבנן ומה הטעם של רבי שמעון. ועכשיו נעבור להלכה הבאה, להלכה. ידקדק ללבוש את הבגדים כדרכם שלא ילבשם באופן שהצד הפנימי של הבגד פונה כלפי חוץ, באופן זה יראו התפירות של הבגד ויתגנה בעיני הבריות. וצריך לדקדק בזה גם בבגדים הנמצאים תחת הבגדים אחרים, וכל שכן בשאר בגדים, בגדיו העליונים יותר. זאת אומרת, שלא ללבוש בגדים הפוכים. זיין? אבל אשל אברהם אומר שאם הוא... אין אם הוא לובש בגדים לפעמים הפוך, לפעמים ישר, זה בסדר גמור. אם לא נזהר בזה ולבש בגדו הפוך, אם תלמיד חכם הוא צריך לפשוט את הבגד ולחזור ולבשו כדרכו. לפי שכל תלמיד חכם צריך להיות חשוב והגון לכבוד תורה. אר כל אדם אינו צריך. אכן, כשעומד להתפלל, אף אדם שאינו תלמיד חכם צריך לפשוט לפושטו ולחזור וללבשו כדרכו, לפי שבשעת התפילה ראוי לכל אדם להדר בלבישת הבגדים. המניח בגדיו תחת מרשותיו, הרי זה משכח תלמודו גם כן. כך אומרת הגמרא בוראיות, דף י' ג'. ואכן, אם מניח דבר אחר בין ראשו לבגדיו, כגון שמניח בגדיו תחת הקר, אפשר שאין קפידה בזה. על פי הקבלה יש להיזהר שלא לבוש שני בלבושים יחד, מפני שהוא קשה לשכחה. לא לבוש כאילו, גם אותו דבר, גם לא לפשוט, אני חושב. לא לבוש ולפשוט שתי בגדים, דוגמה, חולצה לספדר. אותו דבר גם לא לחצוך, לחלוץ אותם. לעולם יקדים אדם ימינו לשמאלו בכל דבר, לפי שהימין חשוב בכל התורה כולה, כמו שמצינו בעבודת הקורבנות, שנעשית בימין. על כן, יש לאדם לחלוק כבוד לימינו לעולם. כשלובש אדם את בגדיו, טוב שיקח את שני צידי המלבוש ביד ימין. כשלובש חלוק ושאר בגדים, ילביש יד ימינו תחילה, ואחר כך יד שמאלו, וכן שלובש מכנסיים וגרביים, ילבש רגל ימין תחילה, ואחר כך רגל שמאלו. כשפושט בגדיו, יקדים לפשוט את צד השמאל, קודם צד ימין, שהוא כבוד הימין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.